בעשורים האחרונים הביא הדואר האלקטרוני, או בשמו המוכר יותר מייל, למהפכה בתחום התקשורת. הוא החליף טכנולוגיות כמו פקס ואפשר העברת מסרים כתובים וקבצים בחינם מכל מקום בעולם לכל מקום בעולם. היום, למרות כניסתן של טכנולוגיות חדשות כמו וואטסאפ, רשתות חברתיות ווידאו צ'אט, שומר המייל על הרלוונטיות שלו. אל תיבת המייל שלנו אנחנו נקבל הודעות ממכרים וחברים, משירותים שונים שאנחנו רשומים אליהם, כמו ביטוח לאומי, קופת החולים שלנו, חברות ביטוח ופנסיה שבהם אנחנו חברים, ועוד. וכן, לפעמים נקבל גם פרסומות. בסרטון הקרוב אנחנו הולכים ללמוד ביחד כיצד לעבוד עם הודעות בג'ימייל. אז איזה פעולות נלמד לבצע? קריאת הודעה שהתקבלה בתיבת הדואר הנכנס, יצירת הודעה חדשה ושליחתה, שליחת מענה להודעה ומחיקת הודעה. מוכנים להיות מומחים בג'ימייל? בואו נתחיל. בואו ניכנס לג'ימייל שלנו. המסך שנגיע אליו עם פתיחת האפליקציה הוא תיבת הדואר הנכנס שלנו. במידה וכבר שלחו אלינו הודעות, הן יהיו מסודרות מהחדשות ביותר לישנות ביותר. הודעות שעוד לא פתחנו יופיעו מודגשות כדי להזכיר לנו להתייחס אליהן. עבור כל הודעה נוכל לראות את שם השולח, הנושא של ההודעה והתאריך בה קיבלנו אותה עוד לפני בכלל שנצטרך לפתוח אותה. כדי לקרוא הודעה ששלחו לנו, נלחץ לחיצה אחת קצרה עליה. כשאנחנו בתוך ההודעה, נוכל לגלול את המסך למטה כדי לצפות בכל תוכן ההודעה. איך נחזור למסך תיבת הדואר הנכנס שמציג את כל ההודעות שהתקבלו? זה פשוט. לחצו על מקש חזור במכשיר שלכם, או לחץ בראש המסך. כל הכבוד, למדתם כיצד לקרוא הודעה שנשלחה אליכם. בואו נמשיך לפעולה הבאה. כדי לשלוח הודעה חדשה, עלינו להיכנס למסך הראשי של האפליקציה, וללחוץ על הלחצן עם סימן העת והכיתוב אימייל חדש. עכשיו, אנחנו בתוך חלון יצירת ההודעה. בואו נכיר אותו מקרוב. בשורה העליונה תוכלו לראות את כתובת המייל שלכם, ממנה אתם שולחים את ההודעה. בשורה L תצטרכו להזין את כתובת המייל של מי שתרצו לשלוח אליו את ההודעה. אפשר להזין גם כמה כתובות ולשלוח את ההודעה לכמה אנשים שונים. ברגע שתלחצו על השורה או על כל חלק אחר במסך שבו צריך להזין טקסט, תיפתח לכם באופן אוטומטי המקלדת הווירטואלית במכשיר. בשורה נושא עליכם להקליד כמה מילים שהם הכותרת של ההודעה. בחלק בו כתוב כתיבת אימייל, תוכלו לכתוב את תוכן ההודעה. אתם יכולים להקליד שם מה שתרצו. ולסיום, כדי לשלוח את ההודעה, יש ללחוץ על סמל מטוס הנייר שמופיע בחלק העליון של המסך. אלופים, קדימה לפעולה הבאה. ועכשיו, מה עושים אם מישהו כתב לנו הודעה ואנחנו רוצים לענות לו? בואו נראה איך עושים את זה. נכנסים להודעה עליה נרצה להגיב וגוללים את המסך למטה עד שרואים מרובע עם סימן של חץ והכיתוב תשובה. לחיצה על תשובה תעביר אותנו למסך בו נוכל לכתוב את התשובה שלנו. שימו לב ששדה L כבר התמלא אוטומטית וגם שדה נושא. עכשיו כל שנותר הוא להקליד את התגובה וללחוץ על סמל מטוס הנייר לשליחה. אין עליכם. בואו נמשיך ונלמד כיצד מוחקים הודעות. אז איך בכלל מוחקים הודעות במייל? דבר ראשון, נבחר את ההודעה שאנחנו רוצים למחוק ונלחץ עליה לחיצה ארוכה עד שהיא תסומן בכחול. היי, ראיתם מה קרה? בראש המסך מופיע סרגל עם פעולות אפשריות. כדי למחוק את ההודעה שבחרנו, צריך ללחוץ על סמל פח הזבל. אתם מצוינים, סיימתם ללמוד את הפעולות הבסיסיות בג'ימייל.
חשוב שתתרגלו את הפעולות השונות בזמנכם החופשי. תמיד תוכלו לצפות בסרטון שוב במידת הצורך. נתראה בסרטון הבא. בהצלחה!